אהבת לרעך כמוך, רעך כמוך. פשוט, באמת פשוטה. נעים מאוד, אני אלעד, אלעד נסיך. אני חי בצפון, בגינת שלום אדמה. הרבה פעמים אנחנו טועים לחשוב שהמאבק הזה שקורה כאן הוא נגד מישהו שנמצא במקום אחר, האם בממשלה או הזה שמה. אבל בעצם אם נסתכל על עצמנו, הלמידה האמיתית שאנחנו עוברים בחיים היא כשאנחנו מוכנים לקחת את האחריות על עצמנו ולא להאשים אדם אחר. ומבחינתי, אם קיים דבר, ואני חושב שקיים דבר, שאנשים אחרים משתמשים בסמכויות שלהם לא כראוי ופוגעים בנו, זה רק משום שאנחנו הפסקנו לקחת אחריות. זה רק משום שאנחנו הפסקנו לדעת מה הדרך שבה אנחנו אמורים לדאוג לדברים שלנו. ואז קורה מצב שאדם אחר שעומד בעמדה שהוא כן יכול וגם שכח, פוגע בנו. ובעצם, אני חושב שקורית עכשיו התעוררות שהיא הרבה מעבר לשכר דירה או חיתולים. זה הרבה מעבר. זה ההבנה שאיבדנו שליטה על המציאות שלנו, ואנחנו מוכנים לצאת, לחקור ולהבין איך אנחנו רוצים שהחיים שלנו יראו. מבחינתי כל הסדרה הזאת פה היא מלאה סימני שאלה. כל האוהלים האלה זה אנשים שמחפשים תשובות. האנשים עצמם שמפעילים פה את המאבק, אין להם פתרון מוגמר, פתרון סופי, ואני חושב שזה היופי, שזה הפתרון. לחקור ביחד, להתפתח ביחד. וזה מבחינתי הדבר המהותי שקורה כאן, זה שאנחנו יוצאים לבנות משהו חדש ביחד. וככל שנרטוט יותר הסכמות, נהיה יותר יצירתיים, זה יוכל להתפשט. אם ננהל את המעל הזה כמו שצריך, אם נהיה הרמונים, יצירתיים, נדע לשתף רעיונות, נדע להציע פתרונות, אז אני מאמין שזה יהדהד עד הדרג המדיני ומשם לכל העולם. בעיניי זאת קפיצה באבולוציה האנושית. ברכה לכל.